צהריים טובים ושלום לכל מי שרואה אותנו, מי שצופה בנו כרגע. תודה כמובן שהצטרפתם לאירוע התרומות של BDO, פותחים בטוב. אני שמח לארח כאן היום את מפעל מגן אקו אנרג'י, לקוח ותיק של המשרד, מפעל בבעלות קיבוץ מגן. נמצא איתנו המנכ״ל של המפעל, מיכאל ססלר, ודינה כהן, גם כן אחת מהמנהלים, מנהלות בתאגיד, וניצן, מנהלת של עמותת בית הגלגלים. אני לא הצגתי את עצמי, אבל אני שלומי בת, שותף מנהל סניף BDO בבאר שבע, בדרום. מיכאל, ראשית חג שמח למפעל וגם לבית הגלגלים. אני אשמח אם אתה ככה תציג קצת את המפעל, תספר על המפעל קצת, על עצמך, ואחר כך תספר למה בחרתם בעמותת בית הגלגלים, הסניף הדרומי. אשמח לשמוע. 100%. טוב. מגן אקו אנרג'י נמצאת בקיבוץ מגן בנגב המערבי. קמה ב-1973 כמפעל פלסטיק, והיום היא חברה בינלאומית עם 80 עובדים בישראל וחברות בנות בארצות הברית ובגרמניה, שעושה מערכות חימום סולריות לחימום בריכות שחייה, מערכות טיהור על בסיס מלח לבריכות שחייה ומחליפי חום תעשייתיים, מוצרים ירוקים, ידידותיים לסביבה, טובים לכולם, מייצאת את רוב מוצריה לחול, בעיקר לארצות הברית, אוסטרליה, אירופה ודרום אמריקה, וגם פעילה בארץ בתחום הבריכות, אז לכל מי שיש בריכה מזמן לגלוש לאתר שלנו ולראות את המוצרים, ולקנות אותם כמובן. מגן אקו אנרג'י, כמו שהיא מאמינה בלעשות טוב לכדור הארץ ולסביבה, גם בתחום המעורבות החברתית, מה שמוביל אותנו זה לעשות משהו שיש לו השפעה על הקהילה שקרובה אלינו. באזור הדרום, בנגב, משהו שאנחנו יכולים לפגוש ולראות בעיניים, לא בשנה של קורונה, ולהיות במגע עם האנשים ולהשפיע לא רק בכסף, אלא גם בדברים אחרים. דינה, מנהלת ה-IT שלנו, היא בעצם מנהלת את תחום המעורבות החברתית בחברה ומובילה את זה כבר הרבה שנים. ותספר קצת וגם מה זה, תחבר את ניצן למה שאנחנו עושים, הסניף הדרומי של בית הגלגלים. טוב, אז שלום לכולם. אני אמשיך בדיוק מהנקודה שמיכאל עצר בה. אנחנו הרבה שנים שמים במיקוד של הפעילות שלנו חברות ועמותות דווקא באזור הדרום, וגופים שאנחנו יכולים לתת תועלת מעשייה אמיתית בשטח. ואחת השאיפות שלנו היא לא רק לתרום לעמותות ולסמן וי על מעורבות חברתית, היא לפתוח את האפשרות של עשייה אמיתית ותרומה חברתית לעובדים שלנו. ודרך עשייה כזו אנחנו בעצם יכולים לשתף את מרב העובדים שלנו בעשייה בשטח, והרבה פעמים זו האפשרות היחידה של חלק מהעובדים שלנו להגיע למקום של תרומה אמיתית חברתית. אז אני מאוד שמחה שמצאנו את בית הגלגלים, הבית הדרומי. אני אתן לניצן להסביר לעומק. אני יכולה להגיד על עצמי ועל הצוות של מעורבות החברתית, שאנחנו הכרנו את ניצן ואת הבית, והתאהבנו מיד. אז לכי על זה, ניצן. טוב, אז נעים מאוד, לי קוראים ניצן. אני עובדת סוציאלית ואני מנהלת את הסניף הדרומי בעמותת בית הגלגלים. אני קודם כל רוצה להודות על ההזדמנות, ובאמת על הקשר המיוחד שיש לנו עם דינה ועם המפעל. אני אספר טיפה על העמותה, ואני אספר אחר כך באופן ספציפי על הבית שלנו. בית הגלגלים היא עמותה ארצית שפועלת מעל 40 שנה, ומפעילה 6 בתים ברחבי הארץ, לצעירים, נוער וילדים בעלי מגבלה פיזית. למעשה מה שאנחנו עושים, אנחנו מקיימים בעזרת מתנדבים מסורים,
מסגרת רציפה לחניכים מגיל 9 ועד דרך ההתבגרות, ואחר כך במהלך הבגרות הצעירה שלהם. מסגרת שכוללת מגוון של פעילויות, של תכנים, כדי לאפשר להם רכישה של מיומנויות חברתיות, אינטראקציות בין אישיות וקידום השתתפות פעילה בחברה. למעשה, אנחנו מפעילים אצלנו בבית בקיבוץ אורים, שזה ממש ממש קרוב למפעל. אנחנו מפעילים שתי תוכניות מרכזיות. אחת היא תוכנית הנוער שלנו, שהיא תוכנית הליבה. זה למעשה קבוצות של חניכים בגילאים שונים, שנפגשות אחת לחודש בשבת, באות בשישי, וישנות אצלנו בבית עד מוצאי שבת, ויחד עם מתנדבים מסורים שמגיעים מכל אזור הדרום, אנחנו בעצם מקיימים פעילות שהיא פעילות חינוכית וגם פעילות שיקומית, שהמטרה שלה היא לאפשר לאותם חניכים כמה שיותר מרחב לאינטראקציות בין אישיות ולפיתוח של מיומנויות חברתיות. למעשה אנחנו מבינים שחניכים שיש להם מגבלה פיזית, מספיק שיש לחבר שלי שלומד איתי בבית ספר יום הולדת בקומה 3 ואין מעלית, אז אני מודר מהפעילות הזאת. או שמשחקים כדורגל בבית ספר ואני לא יכול להשתתף, אז אני כבר לא משתתף באינטראקציה החברתית הזאת. ולמעשה לחניכים שלנו עם המגבלה הפיזית, יש באמת איזשהו פער בפיתוח של המיומנויות החברתיות, שזה בסופו של דבר מיומנויות שחשובות לחיים. ולכן הבית שלנו הוא מרחב שהוא כמו בית מחוץ לבית, ממש נראה כמו בית אמיתי לכל דבר ועניין, שמאפשר לאותם חניכים באמצעות המתנדבים כמה שיותר אינטראקציות חברתיות, בריאות וחינוכיות ושמחות, חשוב להגיד, שיוכלו לעזור לחניכים האלו להתפתח ולצבור עוד ועוד אבני דרך שיעזרו להם בפיתוח של העצמאות והאוטונומיה הבין אישית שלהם. התוכנית הזאת עורכת כ-10 שנים, והחניכים כבר, והמתנדבים הופכים להיות קבוצה מאוד מאוד חברתית, שמכירה אחד את השנייה, יש להם מסורות ביחד, שפה משותפת, נורמות של דברים שהם עושים ביחד, ואנחנו באמת צריכים את העזרה כדי להפעיל את זה. זה דורש המון המון, בעיקר הסעות, והסעות נגישות, שיודעות לעלות כיסאות גלגלים, זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. הילדים שלנו מגיעים מכל אזור הדרום, מאשדוד ועד מיתר שבדרום, זה מרחקים מאוד מאוד גדולים, ואנחנו באמת נעזרים בכל מי שאנחנו יכולים, בצוות המתנדבים שלנו ובקהילות מהאזור, אז אנחנו זקוקים מאוד לעזרה בדבר הזה. זו תוכנית אחת שאנחנו מפעילים, ותוכנית שנייה זו תוכנית הבוגרים שלנו, תוכנית שנקרא תוכנית מסלול, שלמעשה אחרי שמסיימים אצלנו 10 שנים בבית, בתוכנית השבתות, בעצם ממשיכים, יש אפשרות להמשיך לתוכנית בוגרים, שזו תוכנית שבה אנחנו, מתוך הבוגרים שלנו, אנחנו מאתרים בוגרים שרוצים לעשות שינוי, או לצעוד איזשהו צעד נוסף בחיים שלהם, למשל, למצוא זוגיות, וללכת ללמוד משהו באוניברסיטה או במכללה, או איזשהו קורס מקצועי. רוצים לצאת מהבית לדיור בקהילה ולדיור עצמאי. רוצים ללכת לשירות לאומי, לצבא. ובאמת התוכנית הזאת עוזרת להם להציב מטרות ריאליות ולקדם אותם. אנחנו עושים את זה באמצעות מפגשים, פעם בשבוע, בשעות אחר הצהריים, ויחד עם סטודנטיות לעבודה סוציאלית, שבעצם תומכות באותם חבר'ה, ומציבות איתם מטרות ועובדות איתם. ואני יכולה להגיד לכם שיש לנו בוגרים שהם בצבא, ובוגרים שעושים שירות לאומי, ובוגרים שנמצאים באוניברסיטה, ויש לנו בוגרת שלומדת עבודה סוציאלית, ויש לנו בוגר שלומד סוציולוגיה במדעי התנהגות, ויש לנו חבר'ה שיוצאים מהבית, ויש באמת, השמיים הם הגבול, יש אין ספור דברים שהחבר'ה האלו עושים, וכמובן גם לצאת לעבודה, לעבוד, לבחור מה שמעניין אותי, ומה שאני יכול לעשות. אז זו תוכנית נוספת שאנחנו מפעילים בבית, ובשני התוכניות האלו באמת אנחנו ממש ממש נשמח לסיוע ולתמיכה ככל האפשר, כדי שנוכל להמשיך ולהפעיל אותם לטובת אותם חבר'ה. ניצן, אני רוצה להוסיף משהו לגבי תוכנית הליבה. אנחנו מדברים על תוכנית של לינה בסופי שבוע, שהילדים האלה לא זוכים לזה בשום מסגרת אחרת. ברוב מסגרות החינוך וברוב התנועות נוער וברוב כל אפשרות אחרת של לישון בשטח, אפילו בתוך מסגרת משפחתית, הפרוצדורה הזאת היא מאוד מורכבת, ובדרך כלל הם לא זוכים
לישון מחוץ לבית ולקבל מין מחנה כזה או אפילו קייטנה, ובית הגלגלים נותנים להם את שני הדברים, גם לישון לילה אחד מחוץ לבית עם אנשים אחרים שדואגים להם, וגם קייטנות בקיץ, שזה פרויקט מדהים. נכון. מעולה. וגם אני אגיד שהאפשרות רגע להיות בחוץ לבית, גם זה בעצם הזדמנות להורים, שהם המטפל העיקרי, לקחת סוף שבוע של מנוחה מהטיפול האינטנסיבי בילד, לאפשר גם תשומת לב לעצמי כהורה, לאגור אנרגיות, וגם לתת תשומת לב לאחים האחרים שיש בבית, שהם גם חשובים וגם בהם צריך להשקיע. ואני יכולה להגיד שיש הורים שאומרים לנו, תודה רבה שיש את השבתות ואת המחנה קיץ, שאנחנו יכולים לטוס לחול, בימים שהם לא קורונה. כמובן שאנחנו יכולים, ממש מסנכרנים איתנו את התאריכים, שאני יכול אפילו לקרוא את העיתון שלי ביום שבת, ולקבל נחת, אני יכול לצאת אולי לטייל, במקומות שלא יכולנו לטייל עד עכשיו, כי הם לא נגישים, אז זה באמת איזושהי מערכת שמאפשרת תמיכה גם בילדים וגם במשפחות. טוב, אז תודה, ניצן. באמת כל הכבוד, מעורר התפעלות, וגם תודה למיכאל ולדינה. כל הכבוד על התמיכה במיזם המבורך הזה. אני מאחל לכולם שנה טובה, ונרים לחיים, לשנה החדשה, שלנו הרבה בריאות, וגם לבית הגלגלים שימשיך ויסגשג, ואני ממליץ לכולם לתרום לטובת העמותה הזו, באמת מעשה מבורך, שנה טובה. שנה טובה. תודה רבה. למיזם הבאמת ייחודי הזה, ותתרמו כמה שיותר, ושתהיה לכולנו שרק נתרום ולא נתערב. אמן ואמן. רק שמח. רק שמח ושנה טובה. שנה טובה. Thank you.